שמי ג'מאל ברקי, אני אזרח ישראלי, ערבי, מוסלמי. אני גם מתנדב בזק"א, משהו כמו 13 שנה עכשיו. לכל אלה שקוראים לעצמם מוסלמים ולכל אלה שחושבים שהם עשו משהו טוב, רשום בקוראן, לא רוצחים ילדים, לא רוצחים נשים, לא רוצחים קשישים. זה לא מונע מאיזושהי אמונה, זה מונע מאיזושהי שנאה, אכזריות, קניבליות, גם בתור ערבי מוסלמי, ואני בטוח שיש המון כמוני שחושבים אותו דבר, שאנחנו, זה לא אנחנו, זה לא זה. אלה טרוריסטים שלא קשורים לשום דת. בדרך עוד לא נפל לי האסימון, אני לא מבין מה קורה שם. אנחנו מתחילים להיכנס לבפנים, לתוך השטח, ואני מתחיל לראות את הזוועות. אני רואה אנשים זורקים לצדדי הכביש, אני רואה רכבים עם גופות, אני רואה רכבים שרופים, אני רואה סימני ירי על כל מקום. אתה רואה ניידת משטרה עם 2 גופות בפנים, אתה רואה מיניבוס שהבן אדם ככל נראה החליף גלגל ספייר שם או משהו, ואז אתה רואה אותו ירוי ובפנים בתוך האוטובוס עוד כמה סקנים שהם יורים שם. איפה אני מתחיל ואיפה אני מסיים? מה אני אוסף ואיך אני אוסף? גם אין לך מה לדבר, גם לא עם המתנדבים, גם אם אתה פשוט שותק ועובד. יש פה משהו לא מסתדר, אתה אומר, כאילו, אין סיכוי, זה סרט, זה בימוי, זה מתישהו אני אמור להתעורר משינה, ואני אמצא את עצמי בבית, יושן. קיבלנו את אזור בארי, כפר עזה. אתה נכנס לבתים, אתה מסתכל על המקרר, אתה רואה תמונה של 5 נפשות, משפחה, אבא, אמא, ילדים. אז אתה מסתכל, אתה רואה 5 גופות זרוקות על הרצפה, אתה אומר, מחקו את כל המשפחה. הם פשוט הרגו אותם ושמו אותם אחד על השני שם. כאילו, מי נרצח ראשון? ומה המשפחה שלה, איך הגיבה על זה? מקררים פתוחים, האוכל בחוץ. עשו סעודות, לא בבית ולא באחד ולא בשתיים. ביום יום שלנו אנחנו נתקלים בגופה, לוקח לנו יום, יומיים, 3 להחלים מהמראות שראינו, ואז פתאום אתה רואה 5 גופות בבית אחד, אתה יוצא, אתה נכנס לבית הבא, אתה נתקל בעוד גופות, נכנס לבית אחר, אתה רואה סבתא ונכדה שנראו למוות בתוך המקלט, ואז אתה יוצא ואתה מגלה עוד זוועה. ואז אתה מתקרב לגופה של אזרח. מגיעים להפוך את הבן אדם לגב כדי שנוכל לאסוף אותו. קולט איזשהו בליטה מתחת לחולצה. אני מסתכל, זה רימון יד שפשוט הוציאו את הנצרה והניחו אותו על המנוף. איך שאני הופך את הבן אדם, המנוף יעוף ואנחנו בעצם לא שם. תוך כדי עבודה אתה מקבל מטח של נונטטים וטילים ויריות, ואתה צריך לשכב, לפעמים לשכב ליד הגופה שאתה מטפל בה, אז לקום אחרי זה, להמשיך לטפל עוד פעם, כאילו כרגע היה הכל בסדר. מנסה לכבד מה שנשאר, לאסוף את הממצאים הראשונים מבחינה אחת ומבחינה שנייה, לנקות את הזירות, לנסות להחזיר את החיים, את השגרה לשם. כשאתה נכנס הביתה ואתה רואה אדם של אנשים שאתה אוהב זרוק על כל מקום בבית, זה לא נראה לי שזה נורמלי, אז אנחנו עושים את העבודה הזאת, אנחנו מנקים. באיזשהו שלב אתה גם מאבד אנושיות, אתה ממשיך, אתה חייב לאבד את האנושיות כדי להמשיך לעבוד. אתה קורס, אתה בוכה, אתה אומר, אוקיי, אני חייב לקום, להמשיך הלאה, אין פה בית. אני לא יכול להרשות לעצמי לקרוס וזהו. אני חייב לדפוק לעצמי 2 סטירות, וממשיכים. אתה מסיים את אותו יום, אתה חוזר הביתה, נסיעה של 45 דקות, 50 דקות. האמבולנס דממה עם כל האנשים שבפנים, אף אחד לא משתף אף אחד בשום דבר. כל המתנדבים יושבים בשקט, לא מדברים. הסתכלתי על החבר שלי בעיניים, הבנתי מה הוא עובר והוא הבין מה אני עובר. אחרי זה לחזור, לראות את החיים הרגילים. אתה אומר, אני כרגע נמצא בגן עדן, גיהנום זה 40 דקות מפה.
נתתי חלקי במדינה הזאת, ואני יודע מה זה להיות ישראלי. אין איזושהי הצדקה לזה בשום פנים ואופן. זה הדבר החשוב שאני אמסור לכל העולם. אנחנו ננצח. אנחנו נשאר יחד, נמשיך להיות יחד, עם ישראל חזק, מוסלמים, דרוזים, יהודים, נוצרים, אנחנו עם אחד, אנחנו לא נתפצל לעולם. בעזרת השם, אנחנו מקווה מאוד שנראה ימים יותר טובים מאלה.